נפלא שלנו, גוסטבו, ואיפה אלי? אלי, תראה את עצמך, תסתכלו כולם עליו. גם הוא, גם תורג'מן, בא ללחוץ לך את היד, כולם בגלל המעשים הטובים שלהם, במיוחד במכבייה 2011-2012 פה בסאו פאולו. ב-13 לפי החולצה. הולכים לגן עדן, ומגיע להם, אתם מסכימים איתי? כן! תורג'מן, תאמין לבן דם טוב. עכשיו תקשיבו, בגן עדן הכל יהיה נפלא אצלם. הכל, למה שהם רוצים עושים, מנצחים את ברזיל במכבייה עליהם, הם עכשיו לוחצים בסטור, הם משחקים כדורף חופים, קוקטיילים, מה שהם רוצים, בנות, כוסיות, כדורגל, הכל, מגיע להם! מגיע להם! אבל יש בעיה אחת בגן עדן, יש חוק אחד, הכל נפלא חוץ מחוק אחד. אם אתה דורך על חרא, אתה צריך לצאת עם מישהי הכי מכוערת בגן עדן. חוק פרי, נכון? אתה עושה מה שאתה רוצה, תיזהר רק לא לדרוך על חרא. שאני עושה את זה בלי לדרוך על חרא. הם 2-3 בגן עדן, וגוסטבו משחק בכדורגל ואוכל בינתיים אסאדו. וטורג'מן ככה נוהג במונית, לוקח מי שהוא רוצה, עושה מה שבא לו. אלי רואה משחקים של ברצלונה נגד ריאל כל שני בחמישי. מה שהם רוצים עושים. פתאום אחרי 2 רואה את גוסטבו, יד ביד עם מישהי שמנה, מחוצ'קנת, שועית, אפשר להסתכל, אתה מקים מרחוק, הולך מבואס, כולו מדוכא כזה. והם מבינים, מה 2 כולה כיף וזה. גוסטבו, מה קרה? וזה, דרכתי על חרא. חוק זה חוק, צריך לכבד חוקים, נכון? נכון! אם ב-12 אומרים לחזור, חוזרים ב-12? כן! קצת אחרי, בכל אופן, טוב, יוצא עם מישהו חרץ, יאללה, עברנו את זה. שוב פעם, הכל מה שהם רוצים, כדורף, ואסאדו, ובנות, ופה, הכל. פתאום אחרי שנה, אתה רואה תל, יוצא עם מישהו עוד יותר, כאילו התוצר יותר מכוער שמי שגוסטבו יצא איתה. אין דברים כאלה, אי אפשר להסתכל עליו בעיניים והוא הולך לך מדוכא, יד ביד, מחובק, וזה הדייט שלו. מה קרה, אלי? דרכתי על חרא. זה חוק, אין מה לעשות. צוחקים עליו גוסטבו וטורג'מן, ממשיכים עליו בחיים. עובר עוד שנה, שנתיים, פתאום אתה רואה לימוזינה. לבנה ככה ענקית. יוצא לו תורג'מן, תפס ככה עם חזה מנופח, יד ביד עם מישהי, פצצה כוס, שתי דברים כאלה, אין. כל ארגנטינה, בואנוס איירס, ברזיל, אורוגוואי, אין דברים כאלה. פצצה כוסית, מה זה? הם ככה מסתכלים, ממיה וגוסטבו, לא מסוגל לנשום. תורג'מן, מה קרה? מה זה? היא דרכה על חרא. ¡Che mejor!